בוקר טוב. אז אחרי ששאלתי מתי עושים רכיבת מבחן על 390, קיבלתי הזמנה ככה לאירוע השקה, יום לפני אירוע השקה ככה של כל מיני עיתונאים וכאלה. וואלה, אני שמח לבוא לצלם את האדוונצ'ר 390. יאללה, בואו נתחיל. בעצם אני אגיד שהאדוונצ'ר 390 הוא הכלי הראשון שנכנסתי איתו לשטח. כלי שמאוד אהבתי, כלי שלימד אותי המון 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 המון. ובעצם ה-390 החדש, אחרי שחיכינו לו כל כך הרבה זמן, הגיע ונראה שהוא דומה לאח שלו הגדול, ה-890, הכלי שאני רוכב עליו היום. אני אשמח לעשות היום איזושהי השוואה ביחס למה שאני זוכר על ה-390 הקודם, ביחס ל-890 שאני איתו היום. כמה הוא דומה לקודם, כמה הוא דומה למה שיש היום. בכל זאת זה עדיין 390, אבל הצורה, הגלגלים, מאוד דומה ל-890 שלי, כמו שאתם רואים, זה ה-390, מאחוריו ה-890. ואני מקווה שהוא יהיה כיפי, ושיהיה לי דברים טובים להגיד. אני רק אגיד שאני לא עושה את זה בתשלום, אני עושה את זה נטו כי מעניין אותי לבוא, לראות, לשתף אתכם, וכי אני אוהב את הכלי הקודם. אחד הדברים שמעניינים אותי זה מבחינת המחשב, האם הם עשו פה איזשהו שינוי. אז מעבר לזה שהכפתורים פה הם קצת שונים וה-TFT הוא עם התוכנה החדשה, אני רואה יש פה חיבור לטלפון, כל מיני כאלה, אבל מה שמעניין זה בעצם מה אנחנו מקבלים פה בזה. אז יש לנו רייד מוד. אני רואה שברייד מוד יש לנו אוף-רוד כמו בישן, נוסף פה ריין, סטריט, וזהו. אוקיי, אז בעצם אני מבין שריין פשוט נוסף לרכיבה בגשם מן הסתם. אוף-רוד זה כנראה כמו שמתערב בטרקשן קונטרול במידה מועטה, וסטריט במידה מרבית, כמו בריין כמובן. בואו נראה מה זה. אני יכול ממש לקבוע לסטריט קונפיגורציה, MTC אני יכול להדליק או לכבות. אני יכול לקבוע איזה דיספליי יש לי. אני יכול לקבוע את האוף-רוד אם הוא און או אוף. אוקיי, זה נחמד. אני יכול בעצם לפי הרייד מוד לקבוע לו זה. בואו נראה, אוף-רוד אני יכול גם פה. ה-ABS שלו אני רואה שבדיפולט האחורי קבוי, ה-MTC קבוי. טרוטל ריספונס, שזה דומה ל-890, יש לי פה סטריט, אוף-רוד וריין. אוקיי, בעצם זה עד כמה הסיבוב של הטרוטל, עד כמה חזק הוא נותן את הגז. שריין זה הכי חלש, אוף-רוד קצת יותר חזק וסטריט זה הכי חזק. אני אשאיר את זה על סטריט כמו שזה היה. מעניין אותי עם ריין, בוא נראה, מה, גם בריין אני יכול? גם בריין אני יכול לשחק עם זה, מוזר מאוד. מאוד מוזר, אבל בסדר, זה המצבי רכיבה. מה שמעניין, דבר נוסף, זה מבחינת המתלים. יש לנו פה קומפרשן וריבאונד שניתן לכוון. מהלך מתלה, אם אני זוכר נכון, 220 או 230, אני לא זוכר. בטח בהמשך אני אנסה לזרוק את זה פה איפשהו על המסך. יש לנו את הבולם האחורי. פה אנחנו מכוונים לו את הריבאונד. מאחורי הפלסטיק הזה בעצם יש לנו אפשרות לחבר את הפרילוד, לכוון את הפרילוד, סליחה. זהו, יש פה כיוונים שנראה שהם דומים ל-390 הישן. הנה יש לנו פה את ה-SW הישן, בעצם זה ההבדל ביניהם. זהו, נתונים וכל הנתונים היבשים והכל אני מניח שאתם תוכלו למצוא בהרבה מקומות אחרים, פחות אני כרגע. טוב, פתחתי לו את הכיסא, אני אעשה לכם איזה שוט איך זה נראה מתחת. טוב, אז אחרי שדניאל נתן לנו כמה מילים על האופנוע, אז אני יכול להגיד לכם שבעצם המתלים של ה-390 הם בעצם עם מהלך של 230 מילימטר. יש אפשרות לשדרג אותם לדגם פרו, גם מקדימה, גם מאחורה.
כנראה ייתן הבדל משמעותי. עוד משהו שחשוב לדעת, זה כן ניתן לשים סבל על האופנוע. מי שמתכנן לקחת את האופנוע הזה בעצם להיות כלי שלו ליום יום, אז יש אפשרות לשים סבל. אם אתם שואלים אותי איך שזה נראה, איזה שדרוגים אני הייתי שם על האופנוע עוד מלפני שרכבתי עליו, מה שנראה לי הכי הגיוני, מגני ידיים שמגיעים סטוק, מגיעים פלסטיק, אני הייתי מחליף אותם למגנים קשיחים, את המגנים האלה. כן, הייתי בודק מגן גחון שהוא נותן איזושהי הגנה קצת יותר רצינית. ומגן פנס כמובן שאני מקווה שיש מגן פנס, למה אם אבן תעוף פה זה לא יהיה כיף בכלל, אז אני מקווה שבפאוור פארטס יש פה איזה משהו להלביש. ואולי אפילו המגן רוח, זה משהו שנראה בדרך, לדעתי מפה, מאיך שהוא נראה. לדעתי, המגן רוח איך שהוא נראה, הוא נראה טיפה גדול, כי אני רגיל אחד קצת יותר קצר. מעניין, יכול להיות שזה לא יפריע, אבל אם כן, אני מקווה שיש איזשהו משהו גם קצת יותר קטן. זהו, אנחנו נצא לסיבוב ונמשיך לתת עדכונים. וואו, תקשיבו, הבולמים והתנוחת עמידה, הבדל שמיים וארץ מה-390 הקודם, מטורף. כרגע מרגיש לי שהבולמים קצת רכים, אבל אני יכול מן הסתם לשחק פה קצת עם הבולמים. אני כרגע על מצב אוף-רוד, ככה אני אעשה את הטיול, אני מבסוט שאין לי מרות. עוד משהו שלא אמרתי, זה שאת המרות יהיה צריך גם דאבל טייק כזה, ושקוויק שיפטר אופציונלי בדגם הזה. כמו, תקשיבו, בלי דרמות, בלי כלום, הילוך ראשון. חשוב להגיד שאני רק מרגיש את האופנוע, אז שנייה, אבל מרגיש לי שאני יכול לעוף איתו חופשי. הופה! וואו, תקשיבו, מרגיש לי מטורף. זה לא ה-390 הקודם, ללא ספק. אני מרגיש שהעמידה מאוד מאוד דומה לעמידה ב-890. כמובן שאני מרגיש פה פחות כוח. הצמיגים שיש פה זה ה-E07, האינדורו טרייל פלוס, זה מה שמגיע סטוק. זהו, בוא נראה מה חבאז עושה לנו פה. וואו, הבולמים מרגישים לי מעולה. אוקיי, מה שכן צריך להתרגל לזה שהוא שוקל פחות מה-890. הופה, וואו, הבדל שמיים וארץ מהקודם. אני שוב אומר, אני פשוט מתלהב, פשוט כיף לי. הוא לא מרגיש את האבנים, מרגיש לי כאילו הוא משטח את השטח יותר מה-890, וזה מוזר לי קצת. הוא לא מרגיש את האבנים. מן הסתם לא הייתי משפר פה בולמים על ההתחלה, אלא הייתי קודם כל מנסה להבין מה הבולמים האלה מאפשרים לי. וואו, זה מרגיש באמת מעולה. שימו לב איך עפות לי אבנים פה מהחבר'ה מקדימה, והפנס שלי חשוף לכל. הסיפור הזה חייב מגן, רק עניין של זמן עד שיפגש שם איזה אבן.
אני כרגע גם בלי קוויק שיפטר. נעלה פה בראשון איטי כמו שהם עושים. הופה. וואו, תקשיבו, לא הייתי עושה את זה ככה עם ה-890. וואו. איזה אופנוע כיפי, מה זה? מקפץ חופשי. הוא גם לא מחליק לי על האבנים, פשוט נוסע עליהם. וואו. מה כן חסר לי להרגיש פה במסלול הזה? חסר לי להרגיש פה קטעים פתוחים שמרביצים, ולהרגיש כאילו ממש כמו רלי כזה. וואו, המגן רוח לא מפריע לי, לפחות לא כרגע. הופה. איזה כיף. אל תגיד לי שכבר חזרנו. אני שומע פה אבל איזשהו מין רעש כזה סטטי קבוע, אני לא יודע מה זה. איפה הם עברו פה? מהצד. הופה. טוב, אז אחרי שעשיתי סיבוב על הדגם הנכנס, אני עושה סיבוב על הדגם היוצא על ה-390 הישן, בעצם כדי להשוות, ואני חייב להגיד שהוא פשוט מרגיש לי אופנוע כביש עכשיו לעומת מה שהיה קודם. התנוחה פה פחות נוחה לי ממקודם, זה מורגש. המתלים אני מרגיש כבר מעכשיו שהם יותר קצרים. תן לחבר'ה פה לעלות, זה דני קושמרו פה לידינו. ניתן לדני פה, יאללה, ונעלה ונרגיש את העלייה פה. גם קודם הייתי בהילוך ראשון, אבל פה אני מרגיש זה לא שהבולמים לא סופגים לי את העלייה, אלא פחות סופגים. זאת אומרת, הוא פחות חלק, הוא יותר קופצני, למרות שריקחתי מעט את הבולמים. הופה, יפה. מרגיש שעם הנחיתה אחרי הקפיצה היא לא רכה מספיק כמו מקודם. אני מרגיש גם את המרווח גחון פה שהוא יותר נמוך, משהו כמו 20 ומשהו, 23 אם אני זוכר נכון, 27, לא יודע כמה. לא, 27 זה החדש, סליחה. החדש 27 סנטימטר, זה
עם מהלך של אזור ה-20 אם אני זוכר נכון. אני מרגיש שהוא פחות מגהץ את השטח, גם ביחס ל-890 מן הסתם וגם ביחס ל-390R. אני כן יכול להתפרע, אבל אני יותר לוקח פה סיכון, וזה גם פחות נעים לי. הוא פחות סופג את מה שקורה פה בדרך. הופה, נגיד פה הופתעתי עם כמה אבנים ככה הגלגלות. הבולמים פה נכנסים לפעולה בזמן שהופתעתי. הנה, הופ הופ הופ. מה שקרה כרגע זה, נכנסתי לגינת צלעים כי הבולמים לא הרגישו לי מספיק בולעים את האבנים, ולכן אני פחדתי, הרגשתי צורך לעצור שהמצב לא יחמיר. פה, הקטע הזה, עדיף לי אותו עם ראשון, למה אני מרגיש שאין לי מספיק כוח עם ה-390. אני ממש מרגיש איך אני דופק את הגחון. אני מחכה לדני. דני פשוט צא ישר, הוא אוכל את העלייה כמו כלום. יאללה. יפה. רגע. כן. יש הרבה גז. אתה רוכב רק על ראשון? עכשיו פה, כן. כן, פה בסדר. פה בסדר. מאיפה? שמאלה? לדעתי הם לקחו או שמאלה או ימינה. לא, אבל הם יורדים למטה, שניהם מגיעים ללמטה. אז הקטע הימני הוא קצת יותר כזה, מה שבא לך. אוקיי, לגמרי יכול להשתולל איתו, להגיד לכם שזה כיף כמו החדש, ממש ממש לא. אוקיי, ניתן פה לדני קצת מרווח, נראה שהוא קצת חושש פה. אני זוכר את הרכיבה על ה-390, אבל לא כזאת, כי מאז ועד היום עשיתי המון הדרכות, בעיקר אצל קרמי, שכל פעם שיש לי הזדמנות להרים למדריך התותח הזה, אני מרים לו. עשיתי אצלו הדרכות וזה שיפר לי משמעותית את תנוחת הרכיבה. וזה עכשיו שאני רוכב על ה-390 עם הטכניקות האלה, מורגש רכיבה קצת יותר, אני עושה רכיבה קצת יותר אגרסיבית. גם אצל צ'יקו לקחתי איזושהי הדרכת מתקדמים, level 2. זהו, ובעצם עכשיו שאני עוד רגע מסיים פה את ההקפה, אני רוצה להגיד לכם שמי שמתלבט בין החדש לישן, אל תתלבטו, זה אופנוע אחר. אני אומר לכם את זה, אין לי שום אינטרס פה, אני לא מקבל על זה שקל. אני לא מקבל על הדבר הזה שקל, ואני פשוט נהנה. אני אומר לכם, האופנוע החדש, ה-390R, פשוט לא רק שהוא אוכל הכל, זה גם נעים, זה כיף. זה כאילו, הוא כאילו דוחף אותך
הוא דוחף אותך להיות קצת יותר פרוע. אני מדבר על ה-390 קילו, המתלים שלו לא טובים, אבל תקשיבו, בהשוואה לכלים החדשים שיש בשוק, ה-390 הזה הישן, הוא פשוט לא משתווה. הוא לא משתווה, במיוחד ל-R החדש. אני יודע שאני חופר לכם, ואומר את זה שוב ושוב, אבל ההתלהבות מה-R היא פשוט קשה לי להתכחש לה. כאילו תבינו, זה כל כך היה לי כיף ברמה שאני יכול לראות את עצמי יוצא לטיול איתו ולא עם ה-890, שזה כבר כשלעצמו אומר הרבה. אבל בואו, זה עדיין לא ה-890, זה בכל זאת אופנוע קטן. טוב, אם עשינו השוואות עם כולם, למה שלא נעשה רגע את המסלול עם ה-890, שיהיה קל להשוות אליו. מרגישים הבדל משקל, אבל הבולמים בצורה חלקה עלו פה את העלייה, מן הסתם. יאללה, בואו ניכנס פה לשביל ונראה. קודם כל, ה-890 בגלל המשקל הוא יושב יותר. נגיד פה איזה קפיצה כאילו רכה, כיפית, גם בולע פה את כל הסלעים. אני אפילו מרגיש שאני יכול להרביץ פה קצב יותר גבוה, אפילו יותר מה-390. המנוע הזה מאוד חזק ביחס לקודם, מן הסתם 900 סמ"ק מול 400. וגם פה, לפני הסיבוב, ריקחתי את הבולמים מקדימה והאצתי את הריבאונד, בגלל שאני יודע שיש לנו פה מדרגות, צלעים, כדי שיהיה לי ספיגה יותר טובה בקטעים האלה. בינתיים, כביש 6 בשבילי. כל הגינות צלעים האלה יכול להרביץ עליהם בכיף. מה גם שאני עם צמיג חדש, שרשרת חדשה, תענוג, אחיזה מורגשת. בואו ננסה גם פה את המדרגות כמו שעשיתי כמו שהלכתי עם ה-390. וכמובן שהוא אוכל אותם. אז פה עם ה-690. הכוח שיש ל-890 נותן לי מתפרצת חזקה לעומת ה-390. זה כיף אם אני פתאום רוצה קפיצה מאפס. אוקיי, יש לנו פה את המדרגות ואת הסיבוב. כן, ה-890 פה מרגיש בבית. היה לי איזה מחשבה, אולי יש סיכוי שה-390 ירגיש יותר כיף.
אז מה שכן, ה-390 מרגיש יותר קל, והיה לי גם יותר רך, כנראה שם סטינג רך יותר של הבולמים, אבל 890 מן הסתם כבודו במקומו מונח, נותן פה עבודה מעולה באזור הזה, וגם בקטעים שצריך להרביץ אני כבר רואה לך 890 בקטעים מהירים משאיר אבק ל-390, זה לא כוחות. על כל זה בעצם אני מקטין את ה-390, אבל בואו נזכור שה-390 הוא כלי כניסה. ה-390 חיה ומענה לא פחות. צריך גם לזכור שה-890, בשבילי אני מרגיש איתו בבית, בכל זאת זה האופנוע שלי, לעומת האופנועים האחרים שאני קצת נזהר. טוב, אז בהמשך לרכיבות יש פה גם את האינדורו 390, שבעצם אני אצא לעשות עליו גם עוד מעט איזושהי רכיבה. מה אני יודע להגיד עליו בגדול? נראה לי שזה אותם מתלים, שזה פחות או יותר אותו שלדה, אבל הבנתי שהאופנוע מרגיש אחרת לגמרי. יש פה מיכל דלק טיפה יותר קטן, אולי ברקסים שונים, לא בדיוק הבנתי מה, זה תקראו במקומות אחרים, אבל מה שמעניין בתכלס זה שבן אדם שירצה לקנות את האופנוע, אז כנראה תהיה לו התלבטות, רגע, אולי אני אקח את האינדורו, האינדורו יותר חיה בשטח, אולי אני אקח את האדוונצ'ר, יהיה פה איזושהי התלבטות, אז אני אעשה רכיבה פה על האינדורו, אני אגיד מה אני חושב, איך הוא מרגיש לי, כנראה באותו מסלול בדיוק שעשינו עם האדוונצ'ר, ובסוף אני אגיד גם מה נראה לי, מה מתאים למי, והתרשמות שלי, פרטית שלי. ומחכה שהוא יגיע ונצא. טוב, אז עכשיו אני יוצא לעשות את הסיבוב עם ה-690 אינדורו. מרגיש לי יותר אינדורוי כזה. משהו בתנוחת, משהו בכידון, אוקיי, שאני עומד, פתאום מרגיש לי קצת יותר קרבי. מתלים כמו חמה. בעצם הופה, יאללה, נתחיל את הסיבוב עם האינדורו ונראה איך הוא ביחס לאדוונצ'ר. מבחינת הבולמים אין הרבה מה להגיד, כי זה אותם בולמים. מיכל דלק יותר קטן פה, מה שבעצם מוריד קצת את המשקל. התנוחת רכיבה מרגיש לי קצת יותר קרבי, אין את כל הקוקפיט, הכל פתוח לי פה. גם פה הוא מגייס לי את השטח. אני מרגיש שמבחינת הגז, התגובת מצרת, הייתי רוצה קצת יותר חזק, קצת יותר תגובה קצת יותר ישירה. אולי בעוד רגע אני אסתכל רגע. את כל הגינות צלעים האלה הוא אוכל בלי מלח, כן?
הסטינג של האדוונצ'ר הרגיש לי יותר רך. יש מצב שהכל פה זה עניין של מה כיוונו פה בסטינג. אוקיי, יאללה, בואו נעשה את הקטע הזה. הופה, נעשה את הקטע הזה. פעם אני על הילוך שני. אני אעשה עוד פעם, אני פה לבד. הופ הופ, אם ניר מצלם אותי אין סיבה שאני אעשה את הקטע הזה עוד פעם. נעשה אותו עוד פעם ונחזור מהר למה הם מחכים שמה. בואו נסובב אותו פיבוט, נראה איך זה מרגיש. פחות. בואו נרים אותו, נמשיך זריז. יאללה. קדימה. אוקיי, כמו כלום, כל המדרגות הוא מרגיש מאוד טבעי עליהם. המתפרצת שלו, הופה, מתפרצת מרגיש מעט חלש. עוד אחד. וואו, תקשיבו, הוא יורד את המדרגות בלי שום בעיה. קצת גבוה ל-390. את רוצה לנסות להחליף או שאת רוצה פה תמונות? יאללה. יאללה. אז החלפנו, אני חזרתי ל-390, יש לי פה הזדמנות. אוקיי. חיה. הופה. לאט לאט צריך להתרגל גם אליו. הכלי הזה חבל על הזמן. מה שה-390 הקודם הגביל אותי והרגשתי צורך לשדרג, ה-390 הזה חבל על הזמן. טוב חברים, אז אני אסכם לכם את היום הזה. בגדול היה אחלה יום, היה לי מאוד כיף היום. מאוד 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 ציפיתי לאדוונצ'ר 390, זה בעיקר הסיבה שבאתי לפה. עניין אותי לעשות השוואה גם לאינדורו, ועניין אותי גם לבדוק את ה-SMC, ובעצם אני רוצה בגדול לעשות גם השוואה, קודם כל להגיד מהנקודת מבט שלי איך אני משווה את ה-390R לדגם היוצא, ל-390 הישן. אני רוצה להגיד שזה אופנוע אחר, זה אופנוע אחר לגמרי. שיפרו את המתלים בצורה משמעותית, סידרו את תנוחת הרכיבה, הגלגלים הם שפיצים. בדגם הקודם היה בסטוק, היה דגם יצוק, וב-SW היה שפיצים. פה יש שפיצים, גם גלגלים יותר גדולים. הרכיבה בשטח הרגישה הרבה יותר חלקה. בעצם אם יש התלבטות בין הדגם הישן לדגם החדש, אז הדגם החדש אוכל שטח הרבה יותר כיפי מאשר הדגם היוצא.
הם עשו פה שיפור מאוד מאוד משמעותי, אני מאוד אהבתי. אני גם מנסה להיזכר בתקופה שאני נכנסתי לשטח וגם אני חפרתי ומה אני אקח, איזה דגם יותר טוב ויותר יענה לצרכים שלי. ה-390 הייתי עושה איתו רכיבות של ראשון פתח תקווה כאלה על בסיס יומי. לא היה לי איתו שום בעיה, הוא היה מאוד נוח למרות שהוא מנוע סינגל, לא הייתי צריך יותר מזה. הרכיבה על ה-390R עכשיו מבחינת נוחות, אני לא חושב שיש פער משמעותי מבחינת הנוחות ברכיבה בכביש. אפילו פה יש מיגון רוח קצת יותר גבוה, ולכן אני חושב שלכביש הוא יעשה את העבודה. מי שמחפש כלי יומיומי, הוא נכנס לשטח, הוא רוצה גם שטח, גם כביש, שבעצם זה כלי שישרת אותו להרבה דברים. אני חושב שה-390 Adventure נותן פה מענה מטורף, מטורף, מטורף. מבחינתי, מה שנותן לו פייט זה הכובע, 450, אבל הכובע גם הרבה יותר יקר, לדעתי באיזה 10,000 שקל. גם הטיפולים שלו הוא כל 2,000 או כל 4,000, משהו כזה. הוא לא, לדעתי הוא לא באותה קטגוריה, הוא גם פחות לדעתי מתאים לרכיבות כביש יומיומיות, ולכן אני עדיין הייתי מעדיף את ה-390 Adventure. אני כן אשווה אותו ל-890 ואגיד חבר'ה, זה לא 890, ל-890 יש יותר כוח, המשקל שלו יושב יותר חזק על הקרקע, יש לזה את היתרונות שלו, כמובן שבמקומות מסוימים יש את החסרונות, אבל ב-390 כן הרגשתי קטעים שכבר אני מרגיש שהכוח הוא בסוף, שאני נותן טרוטל, נותן גז, ומצפה לקצת יותר, אבל כבר כנראה שאין מה לעשות, איפשהו בסוף צריך לזכור שזה מנוע 400 סמ"ק. ולכן אני כן רוצה להגיד שלמי שנכנס לשטח, מי שמתחיל, ה-390R הוא אחלה כלי, לדעתי לרכיבה לפחות איזה שנה במינימום, יכולים לרכב איתו ולא להתייאש ממנו ולא למצות אותו. הוא מתאים לאנשים שנכנסים לשטח, לרוכבים חדשים, לרוכבים צעירים, שגם אין להם את הסכומים של כלים גדולים, לדעתי זה אחלה פתרון. מי ששוקל את הדגם אינדורו, הדגם אינדורו מרגיש קצת יותר קרבי, נכון, הוא בסוף בנוי קצת יותר קרבי לשטח, מבחינת תנוחת רכיבה, לדעתי הכידון קצת היה יותר מסובב, יש לו מיכל דלק יותר קטן, מה שאומר שהמשקל הכולל שלו יותר נמוך, אבל לכביש הוא יהיה פחות כיף, הוא יהיה פחות כיף ברכיבות כביש, בטח פה בארץ, מי שנכנס לתחום האדוונצ'ר, נסיעות של לנסוע עכשיו למדבר מהמרכז או לצפון מהמרכז, על האינדורו זה כבר באמת לא כיף בכלל. אז בעצם האינדורו, מי שמתכוון לעשות איתו נסיעות עכשיו שהוא קרוב לבית ומשמש אותו בעיקר לשטח, אז האינדורו זה אופציה. אני מעריך, הערכה שלי של האינדורו יהיה שוק יותר קטן מאשר לאדוונצ'ר, גם מבחינת הקלות למכור וכאלה, יכול להיות שאני טועה, זו הערכה שלי. עם האדוונצ'ר הוא יותר פרקטי גם ליום יום, בגלל המיגון רוח, בגלל שהוא פחות קרבי לשטח, הוא עדיין לשטח, אבל הוא לא כמו האינדורו. יש לו מיכל דלק יותר גדול, יש לו מיגון רוח, רכיבות ארוכות, נסיעות ארוכות, בין עירוניות, האדוונצ'ר פשוט עדיף. בנוגע ל-SMC, אין לי הרבה מה להגיד, עשיתי עליו סיבוב, אבל אני לא רוכב כביש שיודע לעשות כל מיני ווילי ודברים כאלה, ולכן אין לי הרבה מה להגיד עליו. אני כן אגיד שבהשוואה לדיוק שהיה לי פעם, וואלה, בשביל אופנוע כביש הייתי מעדיף את הדיוק ולא את ה-SMC. אז אני מקווה שעניתי לכם על השאלות. אם יש לכם עוד שאלות, אתם יכולים לכתוב בהודעות למטה, בקומנטס, ואני אשתדל לענות מה שאני יודע, מה שאני לא יודע. יש לכם פה בטח עוד מלא ביקורות ומלא אנשים שנותנים לך עם ספציפיקציות על מהלכי מתלה ומנוע, אבל בסוף בשורה התחתונה, רוכב שנכנס לשטח פחות מבין בכל המספרים האלה, ומה שמעניין אותו זה שהוא ישרת אותו ויספק את החבילה הכוללת. אני הבנתי שמתמחרים אותו ב-47,000, אני יכול להגיד לכם שאני את ה-390, כשקניתי בשנת 21, קניתי אותו גם חדש, הוא עלה לי אז לדעתי 45, משהו כזה. יכול להיות שיהיו קצת תזוזות עם המחירים, עם המספרים, אבל אני יכול להגיד לכם שיש פה חבילה שלמה, גם מבחינת הבקרות, גם מבחינת מה שמקבלים בשטח, וגם מבחינת מה שמקבלים בכביש. וזהו, אני כרגע לא רואה מתחרים שברמת ההנאה נותנים את מה שה-390R נותן, ולכן אני גם מאוד ממליץ, ואני גם אומר שאם אני הייתי נכנס לשטח, כנראה שהאופנוע הזה היה מושך את תשומת ליבי, ויש סבירות מאוד גבוהה שזה האופנוע שאני הייתי בוחר בשלב שבו אנחנו נמצאים עכשיו. אני כן רוצה להגיד שמי שרואה את הסרטונים שלי,
ורואה את הצורת רכיבה שלי, אני לא איזה אלוף או משהו, אבל אני רוכב קצת אגרסיבי, אני נהנה להרביץ בגז, אני נהנה לקפוץ איפה שאפשר, אני מנסה להרים גלגל, אני מרים לפעמים. זאת אומרת, אני לאט לאט משתפר, גם אני רוכב שמשתפר מפעם לפעם. ומי שרואה את הסרטונים שלי ובדמיון שלו ככה הוא רוצה לרכב, אז אני חושב שה-390R ככלי כניסה הוא אחלה אופציה. מי שרואה את עצמו יותר בשבילים ודרכים הרבה יותר פשוטות, אז יש מתחרים אחרים שאולי ייתנו את המענה בצורה מספקת, וגם בכביש אולי אפילו טיפה יותר טובה. וזהו, תודה רבה שהייתם עד פה, וניפגש בסרטון הבא, חברים. להתראות.